משחקי מילים למתחילים, קובוץ שורוק. כתבה ריקי זקן. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, סוס. זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, חתול. זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, עוגה. זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, כדור. זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, בובה. זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? נפלא, סולם. זו המילה. טוב מאוד, טוב מאוד. מצאנו מילה ועוד מילה. כעת נסו מההתחלה. משחקי מילים, קובוץ ושורוק. כתבה ריקי זקן. הנה שלוש מילים. רק במילה אחת יש שורוק או קובוץ. מי גילה באיזו מילה? נכון, זה נפלא, סמור. זו המילה. הנה שלוש מילים. רק במילה אחת יש שורוק או קובוץ. מי גילה באיזו מילה?
נכון, זה נפלא. כרוב, זו המילה. הנה, שלוש מילים. רק במילה אחת, ישורוק או קובוץ. מגילה, באיזו מילה? נכון, זה נפלא. חתול, זו המילה. הנה, שלוש מילים. רק במילה אחת, ישורוק או קובוץ. מגילה, באיזו מילה? נכון, זה נפלא. בול, זו המילה. עכשיו נתחיל. מההתחלה. קוראים נפלא, קובוץ ושורוק. כתבה ריקי זקן. קובוץ ושורוק, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. אורי ושאול מצאו חתול. חתול חום וחמוד. אורי ושאול שיחקו עם חתול חמוד שמצאו. עד שהתעייפו והלכו. קובוץ ושורוק, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. ננסה שוב. אורי ושאול הלכו לשוק. קנו בשוק קישו, תות וחרוב. שלום אמרו ולבית חברו. קובוץ ושורוק, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. כעת נסו שוב, זה חשוב. קובוץ ושורוק, תרגול קריאה, כתבה ריקי זקן. קובוץ ושורוק, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. נמצא קובוץ ושורוק במילים מתחילים. כל יום באותה השעה בדיוק, שוקי יוצא אל השוק. אומר שלום לשאול, לרות וליובל, מגיע אל השוק, מוכן עם סל. וחמניות, קישו ותות,
חרוב וחומוס, וכבר הסל עמוס. לא חשוב, כי מחר לשוק ישוב. כי שוקי יוצא כל יום לשוק באותה השעה בדיוק. אתם קוראים נפלא. כעת נסו שוב, זה חשוב.